סמית. מאבד אותו, מה סמית כבר כמה וכמה התקפות. פשוט לא בעניינים, אבל לבלט אין לו הרבה אופציות אחרות. אין על מי ללכת, על מי תלך. אולי יחזיר את לוגן למגרש. אולי לוגן באמת. מה? אולי לוגן באמת. לונצ'ר. עם שון ג'יימס, עושה מעליו את הנקודות, ג'יימס מאוד מאוד נזהר. היתרון של חימקי. אולימפיאקוס מנצחת 68-67 באיטליה. היקמן בזריקה ורעליו לשלוש זריקות. מה המשמעות של הניצחון של אולימפיאקוס? תראה, אני צריך לבדוק את המשחקים של סיינה. סיינה במשברון, מאז המשחק פה. סיינה עכשיו תהיה, אני חושב, עם 7-4. טוב, נדבר על זה אחרי זה. חילוף בינתיים, יוגב אוחיון יורד, לוגן על המגרש. אוי ואבוי. החטאה לא בזמן. היקמן עם 6 מ-8 הערב מקו העונשין. עוד שתי זריקות יש לו. ליאור אליהו, הקפטן, על הספסל. הוא מסיג. טוב, שוויון. שוויון 73, 2.5 דקות אחרונות של משחק. כל התקפה חשובה עכשיו. כל טעות יכולה להכריע כאן את המשחק. זהו לונצ'ר עכשיו עם שון ג'יימס. מתרומם איתו, עדיפה בידיים של לוגן. היקמן להתקפה. יופי של עזרה ויופי של ריבאונד. היקמן. זמן הלוגן עכשיו. זה הזמן שלו. הנה הכדור אצלו. מסדר לעצמו זריקה, וקולע! רק שתי נקודות. דרך כלל הוא כולה פה שלוש. 75-73. לוגן עם הסל החשוב הזה, פלניניץ' בצד השני, מחטי, עדיפה של מדלי לידיים של היקמן. לוגן מתחת לסל, היקמן מחכה. צודק. למה צודק? אם לא היה לו לוח, אסור לו לקחת שלשה. מכבי מובילה את התקפה ארוכה. היקמן עכשיו חודר פנימה ומחטיא את הכדור. לונצ'ר ריבאונד. פריטזון. בצד השני, אוגוסטין. מחטיא מתחת לסל. אין כאן עבירה, אומרים השופטים. אין כאן עבירה, אבל דעתי נגע בכדור לא חוקי. אבל השופטים לא שפטו. דקה 20. לסיום המשחק, הקהל כבר על הרגליים. מכבי חייבת את הניצחון הזה כדי להישאר בחיים. חובה סל עכשיו פה. שון ג'יימס, 7 שניות אחרונות, 6 שניות, 5, 4, 3, סמית נתקע שם עם הכדור, לוגן בחוץ. ג'יימס עודף את הכדור, לא מגיע אוגוסטין לכדור החוזה. 58 השניות האחרונות. פלניניץ'. סמית עכשיו מציע לטוב לכדור. כדור מהצד. עבירה רביעית קבוצתית של חינקי, מכבי אגב עם אחת קבוצתית בלבד. 75-73. פלניניץ' אמר בוויכוחים. אנחנו יורדים לפסק זמן. פלניניץ' עם ארבע עבירות. ואנחנו מנסים לשמוע את דיוויד עכשיו. Pay attention now. We gotta execute well here down the stretch, alright? We gotta get a fucking stop. That's right. Alright, now look. James, you gotta bring it up. Yeah. Okay, take your time. Take your time. If you're here, Sean. פעמים קודמות
שהם צריכים להשיג סלים, בסופו של דבר זה, הכדור צריך להגיע לזריקה או לדווין סמית או לריקי היקמן, שקיין הרמדלי ושון ג'יימס שבאים לחסום, בורחים הצידה, אחד הצידה ואחד פנימה. 51 שניות וארבע עשיריות, היקמן, לוגן, דווין סמית, קיין הרמדלי ושון ג'יימס. זו החמישייה על המגרש. מכבי חייבת ניצחון הערב כדי לצאת לאתונה, להילחם. 46 שניות אחרונות, לוגן, מוריד שעון. לוגן. היתרון הוא של מכבי, 75-73, זהו היקמן. זו יכולה להיות התקפה של משחק. היקמן, איזה סל גדול! איזה סל גדול! תראה את הפנים שלו, פוקר פייס. שריר לא זז לו בפנים. 27 נקודות. יש לבלט אומר, יש לכם שלוש עבירות לתת. יש למכבי שלוש עבירות לתת. ומכבי לא עושה את העבירות. הכדור הזה בחוץ. דייבי יצא לך ריבאונד, הנה מדלי עושה עבירה. מדלי עושה את העבירה הנכונה. זו העבירה השנייה קבוצתית. השעון משום מה ממשיך לרדת. השעון ירד. המזכירות הריץ אותו, הרוסים על המזכירות, גם בלאט... זה טוב למכבי, אני לא יודע למה בלאט מתלונן. הרוסים שהתלוננו. כן, אבל הם צודקים. הנה, הרוסים... אבל כן, הם באים להתלונן. שעון ירד שש שניות. הנה, הוחזר. הוחזרו שש השניות, 26 זה הזמן הנכון. שבעים ושבע, 73. למכבי יש עוד עבירות לתת, עוד שתיים. בלאט עובר אחד אחד, הוא מבהיר להם לעשות את זה, רק לא ג'יימס כמובן מבחינתו. אני לא מבין למה... קורטינייטיס בתוך המגרש. למה קורטינייטיס לא לוקח פסק זמן? יש לו רק עוד אחד אמנם, אבל הוא צריך לקחת פסק זמן, צריך להשיג סל מהאוט הזה. הדור של הרוסים עכשיו, אוגוסטין, לאור פלניניץ. פריטזון הולך. פריטזון. פלניניץ, מכבי לא עושה את העבירה, הנה עכשיו. סמית מנסה לעשות אותה, מסירה ישר לידיים עצובות, היקמן עכשיו למהלך האחרון, איפה. עבירה עליו, זו צריכה להיות בלתי ספורטיבית, לא נותנים בלתי ספורטיבית, לא, אבל לא זו עבירה, וזה האות להתחיל כאן לחגוג בחנוכיה, מכבי בדרך לסמן וי גם על חימקי. לא ב-21 הפרש, אבל בשיניים... הייתה פה הגנה פנטסטית של מכבי, כל שחקן. מנעו מפריטזון לזרוק, מנעו מפלניניץ' לזרוק, ובסוף חטפו את הכדור. היקמן על הקו. 27 נקודות הערב, 7 מ-10 מהעונשין. עוד כדור אחד שלו. מדייק. פסק זמן, רימה סקורטי 90. פסק זמן, קיימה ומצביק. אנחנו נשארים כאן שוב, מנסים לשמוע את דיוויד פלאט. פלאט כבר יכול לחשוב לעצמו, לחייך. היקמן עשה עבודה גדולה, בוא נשמע אותו עכשיו. אסור לעשות פאול כשהשעון לא עובד, כשהכדור בחוץ, כי אז זה פאול לא ספורטיבי. איזה סל גדול. כן, הסל הגדול של היקמן. וברגע שמי שמקבל את הכדור במגרש, עושים, קודם עושים חילוק, מקבל לעשות פאול למטה, יש שתי פאולים לתת. הקהל כבר בשירת יאללה הביתה לחימקי, אבל יש לה עוד 11 שניות. ריברס מתרומם לשלשה שנכנסת. 79-76. 7 שניות, 8 עשיריות. הכנסת כדור. הנה עכשיו תגיע עבירה של חימקי על היקמן. שעון יצר על 6 שניות ועשירית. היקמן צריך לפחות אחת. פלניניץ, עבירה חמישית. פלניניץ זו עבירה חמישית.
זורן פלנר, שחקן גדול, הערב 13 נקודות, 10 אסיסטים, דאבל דאבל שלו, גם 4 כדורים חוזרים. היה יותר טוב בחצי הראשון, בחצי השני לא היה מספיק טוב. אני גם לא יודע למה מוניה לא שיחק כל החצי השני. גם קופולין זה... כמעט לא שיחק, עכשיו הוא על המגרש. כן, אבל איקמן זה... מחטיא את הכדור הראשון. אבל זה הבעיות של... ואם איקמן לא קולע, הרוסים בטווח שלשה להערכה כאן. נכון. כדור שני, איקמן. בפנים. במכבי יש עבירות לתת. הנה העבירה. שעון נעצר על 3 שניות ושתי עשיריות. יש עוד אחת לתת. No foul, צועק דיוויד, no foul. כדור צריך לצאת מעבר לחצי, כן. למה בלאט צועק no foul? כי הוא לא רוצה לעשות עבירה, הוא מאמין שהכדור פה רחוק. הנה עבירה עוצר את השעון על שנייה ושבע עשיריות. הוא רוצה שיעשו את העבירה רק כאשר עוברים את החצי, אבל אוקיי, לוגן עשה אותך מוקדם, לא קרה כלום. שנייה אחת ושבע עשיריות. קופונן ילך אל החצי, להתכבד בכדור האחרון, שלא יעזור לו הערב. כדור זה הולך לדייביס, לכדור האחרון, זהו, נגמר. מכבי מנצחת את חימקי מוסקבה הערב כאן בחיינוקיה, 80-79, ונשארת בחיים לקראת שבוע הבא באתונה, יום שישי. מסוג המשחקים, פליגה שנצטרך לראות אותו פעם ועוד פעם כדי להבין את הרבע השלישי והמוזרים שנראו כאן. ואי אפשר להבין. תשמע, ניצחון הירואי של מכבי.